הגנה מאוד חזקה ומאוד יוזמת בצפון. השבת חצופנו. אנחנו נפסיק את המיטה. יש בחוץ דיבורי הבל. כאילו אחרי הפוגה להשבת חצופנו, אנחנו נפסיק את המלחמה. אז אני מבקש להבהיר. אנחנו במלחמה. ונמשיך במלחמה. נמשיך במלחמה עד שנשיג את כל היעדים שלנו. אנחנו במלחמה. ונמשיך במלחמה. נמשיך במלחמה עד שנשיג את כל היעדים שלנו. לחסל את החמאס, להשיב את כל חטופינו ונעדרינו, ולהבטיח שבעזה לא יהיה שום גורם שמאיים על ישראל. אתמול בערב פגשתי יחד עם חברי קבינט המלחמה, את בני משפחות החטופים. הקשבתי קשב רב למצוקה שלהם. הם תיארו בקול רוטט, לפעמים בדמעות, את הסיוט שבו הם נתונים. אמרתי למשפחות היקרות, השבת חטופינו היא משימה קדושה ועליונה, ואני מחויב לה יחד עם חבריי. כפי שאמר הרמב״ם, אין מצווה גדולה יותר מפדיון שבויים. לא נרפה מן המאמץ עד שנפדה את כולם, עד שנשיב את כולם. את הילדים והילדות, את האימהות והאבות, את הצעירים והצעירות, את הקשישים והקשישות, את החיילים והחיילות, את כולם.